לכל הצופים והצופות שמצטרפים אלינו עכשיו פה בספרייה של בית אביחי למפגש הראשון של ארץ חפר, שיחות עומק על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית. אנחנו מאוד מאוד שמחים להיות פה, אמנם אתם לא איתנו פה פיזית, אבל אנחנו לפחות שמחים לחזור לבניין, לספרייה, ומקווים לראות אתכם איתנו פה גם בעתיד הלא רחוק. כדי ככה להתכונן למפגש הראשון שלנו, שהוא מפגש מאוד חגיגי ומיוחד, ככה אני רוצה לספר שהבן שלי, הבן הקטן שלי הוא בכיתה ה', ואני לא סתם אומרת את זה כי זאת נקודת ציון מאוד מיוחדת בבית ספר יסודי. בכיתה ה' מתחילים ללמוד כל מיני מקצועות חדשים שהילדים לא נתקלו בהם עד עכשיו, כמו היסטוריה וגיאוגרפיה, ובאמת הילד שלי חזר מבית ספר לפני ממש כמה ימים עם עיניים בורקות, והוא מספר לי, אמא, את יודעת? יש הוכחות לזה שיציאת מצרים באמת קרתה במציאות. הסיפור הוא אמיתי. העיניים שלו נתצות, אני אומרת לו, מה אתה אומר? איזה הוכחות יש לזה שיציאת מצרים באמת קרתה במציאות? אז הוא אומר לי, קודם כל, אנחנו למדנו בגיאוגרפיה, אנחנו מסתכלים על המפה, ואת יודעת מה? באמת יש מקום כזה, ים סוף. ים סוף הוא באמת נמצא, הוא בתחתית של המפה, ממש ליד מצרים. בדיוק הם יצאו ממצרים וחצו את ים סוף והגיעו למדבר ולארץ ישראל. אני אומרת לו, מה אתה אומר ומה עוד? אז הוא אומר לי, וגם מצאו את הקבר של פרעה. הוא באמת היה איש כזה, היה מלך כזה במצרים וקראו לו פרעה ומצאו את הקבר שלו. וגם יש את הפירמידות שבני ישראל בנו במצרים כשהם היו עבדים. הסיפור הוא באמת אמיתי. הוא מספר לי בעיניים בורקות. ואני שומעת אותו ושואלת את עצמי, תוך כדי זה שהוא מדבר, ואני רואה את העיניים שלו נוצצות, מתי אני מספרת לו את האמת המרה? או לפחות מתי אני מתחילה לשאול אותו או לאמת אותו עם איזה שהם סימני שאלה על הסיפור הזה, ולהגיד לו שאומנם ים סוף הוא ים סוף, אבל פרעה זה קצת שם גנרי, לא מדובר בהכרח בפרעה ספציפי, והפירמידות, לא בדיוק בטוח שבני ישראל בנו אותם כשהם היו עבדים במצרים, והאמת היא שלשם זה התכנסנו כאן. כי אני חושבת שהסיפור הזה הוא מאוד מאוד מאפיין, והוא יכול לקרות רק כאן ועכשיו. רק על ידי ילד ישראלי, יהודי, דובר עברית, שגדל פה במרחב שלנו בארץ ישראל, שבשבילו ובשביל כולנו, השאלה הזאת היא ממש קיומית. זה לא כמו לשבת ולקרוא תנ"ך בבית-להם שבפנסילבניה או בכל מקום אחר בעולם, וזה גם לא להיות ארכיאולוג כמו אינדיאנה ג'ונס שחוצה את העולם כדי לחפור איפשהו ולמצוא את ארון הברית ואחר כך לחזור הביתה ולכתוב על זה מאמר. בשבילנו, הממצאים האלה שאנחנו חופרים פה ושעליהם אנחנו נדבר לאורך כל הסדרה, הם ממש סלע קיומנו. לפעמים אפילו, כמו שאומרים, ליטרלי. ואנחנו יושבים פה היום, במקום הזה שאנחנו יושבים בו, על צומת דרכים שמחברת אמונה, תרבות, גיאוגרפיה, ארכיאולוגיה, והיא, כמו שאמרתי, בשבילנו באמת קיומית. ואם אנחנו מצרפים לכל הדרכים האלה שנפגשות בצומת, גם את ציר הזמן שאנחנו נמצאים בו, ממש אנחנו כמעט בערב פסח, אז בכלל אי אפשר להתעלם מהשאלה הזאת. כי אנחנו בעוד כמה שבועות נשב כמעט כולנו סביב שולחן הסדר, ונקרא את הסיפור המכונן הזה של הולדתו של עם ישראל והיציאה ממצרים. ואנחנו לא יכולים שלא לדון בשאלה היה או לא היה. ואין מתאימה מהשאלה הזאת כדי לפתוח את הסדרה שלנו של ארץ חפר, שיחות עומק על ארכיאולוגיה ארץ ישראלית, כמו שאלת יציאת מצרים. בשני המפגשים הקודמים אנחנו באמת נדון בשאלה הזאת, ואנחנו ננסה לדון בה משתי נקודות מבט שונות, שמבטאות אסכולות שונות, אני רוצה לומר אפילו סותרות אחת את השנייה, ובסופו של שתי הפגישות האלה, כל אחד ואחת מהצופים והצופות, המאזינים והמאזינות, יצטרכו לקבל הכרעה אישית של מה שכנע יותר, מה שכנע פחות, ועם מה אנחנו יושבים סביב שולחן הסדר. אז במפגש של היום אני רוצה, יש לנו את הזכות ואת הכיף ואת העונג ואת הכבוד לארח אצלנו את פרופסור ישראל פינקלשטיין, שהוא באמת מהחוקרים המובילים בתחום הארכיאולוגיה של ארץ ישראל בתקופת הברונזה והברזל. בין היתר, החופר של מגידו, אחד מאתרי המפתח של התקופה והאזור. פרופסור פינקלשטיין הוא חבר באקדמיה הלאומית המדעית, באקדמיה הלאומית הישראלית למדעים. הוא זכה בפרסים אקדמיים וספרותיים רבים, כמו למשל פרס דן דוד.
הוא מחבר ספרים רבי מחר, כמו למשל, אני אזכיר רק חלק מראשית ישראל, ארכיאולוגיה, מקרא וזיכרון היסטורי, דוד ושלמה, בין מציאות היסטורית למיתוס, ואנחנו באמת שמחים לארח אצלנו פה בספרייה של בית אביחי, פרופסור ישראל פינקלשטיין, ערב טוב. שלום, ערב טוב, אני מאוד שמח להיות כאן. אני גם שמחה שאתה כאן. טוב מאוד. ואני אצלול ישר לתוך השאלה, ואני אשאל אותך, יציאת מצרים הייתה או לא הייתה? כן ולא, או לא וכן. אוקיי, כן ולא, אז לפי דרכם של... אני מבינה ממך שיש פה חדשות טובות וחדשות רעות. כן, פחות או יותר כך, יש חדשות טובות ורעות, אולי נתחיל ברעות. כמובן, אנחנו יהודים, לא, ברור, אנחנו נתחיל בחדשות הרעות. נעשה קצת קרחצום ונתחיל בחדשות הרעות. אוקיי. חדשות הרעות הן שאנחנו לא יכולים לקרוא את סיפור יציאת מצרים כסיפור כפשוטו, היסטורי כפשוטו. אנחנו צריכים להביא בחשבון כמה דברים. ברקע, ראשית, אני מדבר עכשיו, אני בא מהצד של חקר המקרא הביקורתי, והחקר הארכיאולוגיה הביקורתי. אז אנחנו לא יכולים להתבונן קודם כל בסדר הזמנים המקראי בצורה תמימה. כלומר, הסופרים המקראיים, שהם היו גאונים גדולים, הם מובילים אותנו צעד אחרי צעד מתקופת האבות אל הירידה מצרים, השעבוד במצרים, היציאה במצרים, כיבוש הארץ, תקופת השופטים ובסופו של דבר הקמת המלוכה. אבל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו האם באמת זה היה סדר הדברים. כלומר, האם אפשר לומר שהאבות הם קדומים באיזשהו מקום, נגיד באלף השני לפני הספירה, או לחילופין שאלה מסורות שהסתובבו בישראל ויהודה בתקופת בית ראשון, באלף הראשון לפני הספירה. זאת שאלה ראשונה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. ואני מבינה מזה שאתה אומר שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה הזאת, שבעצם יש לך תשובה לשאלה הזאת. יש לי תשובה יש לך תשובה ברורה לשאלה הזאת. נכון, מהמקום שאני בא, אנחנו לא יכולים להסתכל על הדברים בסדר הקרונולוגי המקראי, והייתי אומר אפילו משהו יותר חריף קצת מהדבר הזה. אני סבור שהדרך לחקר מחקר מקרא ביקורתי נכון, הדרך צריכה להתחיל באיזשהו סוג של שחרור מן האידיאולוגיה של מחברי המקרא, שהם גאונים גדולים, שאני באופן אישי מעריץ גדול שלהם, כן, ומכבד כמובן אותם, ומוקסם מן האידיאולוגיה ומהתיאולוגיה שלהם, אבל אני משוחרר ממנה כשאני בא לעסוק במחקר. אז השחרור מן האידיאולוגיה של המחברים האלה שישבו ביהודה, בירושלים, נאמר, אולי קצת קודם גם כן, אבל בעיקר במאה השביעית לפני הספירה, באחרית ימי ממלכת יהודה, ולאחר מכן, השחרור מן האידיאולוגיה הזאת, זה המפתח להבנת סיפור יציאת מצרים. אז לפני יציאת מצרים, בוא נשים רגע את הדברים על השולחן לטובת הצופים והצופות שלנו, ששומעים את הדבר הזה פעם ראשונה, ואני אגיד לצורך העניין שאל תדאגו, בסוף יהיה מענה על שאלות בסוף המפגש, אנחנו נקבל שאלות מכם בצ'אט, ואנחנו נתייחס לכמה שיותר שאלות שאפשר בסוף המפגש הזה. ואני אשים רגע את הדברים על השולחן, אתה בעצם, לפי האסכולה שאתה מייצג אותה כאן, חייבים להגיד את זה כמו שזה. המקרא והתנ"ך בכלל הוא לא יצירה הומוגנית שחוברה באופן הוליסטי ממקור אחד, שלא לומר בוודאי שלא מקור אלוהי, בנקודת זמן אחת, נכון. שניתנה והייתה קיימת כמו שאנחנו מכירים אותה היום, עם הכריכה הזאת של קורן או אני לא יודעת מה, זה לא הסיפור. הסיפור הוא סיפור של יצירה הטרוגנית, גם מבחינת מי כתב אותה, גם מבחינת מתי כתבו אותה, מבחינת מסורות שהסתובבו. הז'אנרים השונים שיש בה. ומתי אתה אומר שהיא התגבשה בעצם במאה השביעית לפני הספירה, התחילה להתגבש, או אני יודעת מה, תגדיר אתה, ביהודה. אני חושב שאפשר לומר דבר כזה, שהספרות המקראית, אני עוסק בעיקר בצד ההיסטוריוגרפי, כלומר לא בספרות החוכמה והנבואה ודברים מסוג זה, החלקים ההיסטוריים, ההיסטוריוגרפיים במקרא, אפשר, דומני, לומר שהחיבור שלהם מתחיל באיזשהו מקום סביב שנת 800 לפני הספירה, ונמשך משם לאורך כ-700 שנה, לפי דעתי עד שנת 100 לפני הספירה בערך, אולי קצת קודם, כלומר עד כדי תקופת החשמונאים. אבל זה מתחיל בשנת 800 וזה מתחיל בממלכת הצפון, בממלכת ישראל, ועוד נדבר על זה בהמשך. אבל החלק המרכזי, החלק שבו היד החזקה שמשפיעה על כל סדר הדברים, על כל האידיאולוגיה והתיאולוגיה שהמחברים מביעים, היא נמצאת באיזשהו מקום ביהודה, בירושלים, בסוף המאה השביעית לפני הספירה, בימי כנראה המלך יהושיהו ומלך יהודה, כלומר בשלבים האחרונים של ממלכת יהודה, וכמובן יש גם רבדים מאוחרים יותר, אבל הספרות הזאת היא
מגובשת על ידי הסופרים היהודאים, הסופרים הירושלמיים, גם אם הם שואבים אל תוך החיבור שלהם מסורות יותר קדומות שבאות מיהודה או מישראל. אוקיי, אז אם אנחנו מנסים לחשוב בהקשר הזה, אחרי ששמנו את זה על השולחן, על הסיפור של יציאת מצרים, ואתה אומר, והתחלנו בחדשות הרעות, שזה לא מדובר במהלך כרונולוגי, היסטוריוגרפי כזה, כמו שאנחנו רגילים אליו מהתורה, אז מה כן? יש עוד חדשות רעות. כן. יש עוד חדשות רעות, זאת אומרת, לפני שנלך לחדשות הטובות. קשה מאוד לזהות רגע בזמן, שאפשר לומר, זה הרגע של יציאת מצרים. היו ניסיונות נואשים במחקר לזהות רגע כזה, נאמר במאה ה-13 לפני הספירה בימי רעמסס השני, כי הוא בנה הרי את העיר רעמסס כביכול, אבל זה גם כן בא, זה גם כן נבע מקבלת הסדר הקרונולוגי שמחברי המקרא מוסרים לנו בעצם. ברגע שמשתחררים מזה אנחנו רואים שהשמות שמופיעים, שמות המקומות שמופיעים, הם פרוסים על פני מאות רבות של שנים. רבים מן השמות, רבות מן המסורות שנמצאות בסיפור יציאת מצרים, אפשר למשל לזהות אותן במאה השביעית לפני הספירה, בתקופה של שושלת שאנחנו מכנים אותה בשם השושלת הסאיטית במצרים, השושלת ה-26 בתוך הסדר של הפרעונים המצריים. זאת אומרת שקשה לזהות רגע של יציאת מצרים, ועוד נקודה אחת מן החדשות הרעות, ואז נעבור לטובות, אני חושב שקשה מאוד לקבל איזשהו סוג של סיפור של יציאה של המוני אדם ממצרים הפרעונית הגדולה והחזקה, ומעבר המוני האדם האלו את סיני וכניסה לארץ ישראל וכיבוש ארץ ישראל, בזמן ששולטת כאן האימפריה המצרית האדירה עד סוף המאה ה-12 לפני הספירה. אגב, אין לזה הד במקרא לנוכחות מצרים כאן בתקופת הברונזה המאוחרת, נאמר במאות ה-14, 13, 12 לפני הספירה. כל זה בצד החדשות הרעות. אתה יודע, זה מעניין. בכלל לא מפריע לך, אמרת, זה לא הגיוני לחשוב שהסיפור הזה היה בגלל שמצרים שלטה פה, בגלל שבכלל אין לזה הד במקרא, בכלל לא אמרת, בגלל שמה פתאום הים נקרע והעם עבר בתוכו בחרבה, זאת אומרת, הסיפור הזה של הנס בכלל לא מעסיק אותך, לא בגלל זה לא אמין בעיניך. תראי, כשאנחנו באים מצד חקר המקרא הביקורתי בחקר הארכיאולוגיה, אנחנו לא עסקינן בניסים. כמובן. ברור לחלוטין. עכשיו נעבור אולי לחדשות הטובות. והחדשות הטובות הן לא מעטות. הספרות המקראית, כבר אמרתי את זה, היא ספרות מרובדת. כלומר, כל אחד מן הסיפורים האלה, גם אחרים, לא רק סיפור יציאת מצרים, ניתן לקלף אותו שכבה אחרי שכבה, וברבים מן הסיפורים יש חומרים יותר קדומים ויותר מאוחרים. השאלה כמובן, האם הם משקפים איזשהו זיכרון היסטורי קדום. זאת אומרת, מה נקודת ההתחלה של הזיכרון? זאת בעצם השאלה המהותית ביותר. בעניין יציאת מצרים, זאת מסורת שקשה מאוד לבטל אותה כמשהו מאוחר, כמסורת מאוחרת. מדוע? משום שהיא נמצאת, היא נזכרת כבר בספרות הנבואה הצפונית של ממלכת ישראל, אצל הושע ואצל עמוס, שהם נביאים מן המאה השמינית לפני הספירה, ואני כאן מקבל את הדעה שאומרת שחלקים נרחבים מן הנבואות של עמוס והושע אכן באים חלקים רבים מן המאה השמינית לפני הספירה. עכשיו, אם אנחנו נמצאים כבר במאה השמינית, אנחנו לא נבוא ונגיד כאן שישבו הושע ועמוס והגו איזה מין סיפור שלא היה קיים. הם מתבססים על איזושהי מסורת שנמצאת בסביבתם. באופן כללי, מחברי המקרא אוספים את המסורות שנמצאות בסביבתם. הם לא יושבים, הרי אני תמיד הייתי אומר לתלמידים שלי, אומר גם היום, אין בירושלים של המאה השביעית לפני הספירה משרד להמצאת סיפורים. אתה לא כותבים טקסטים מכוננים בצורה כזאת. אתה מוכרח להסתמך על המסורות שמוכרות בסביבתך. עכשיו, אם הושע ועמוס פועלים במאה השמינית והם כבר מכירים מסורת כזאת, כלומר שהיא קדומה יותר. רגע, אז אני רוצה רק לחדד ולומר שבעצם אתה אומר, אם אנחנו מתנתקים, או אתה קורא לזה משתחררים מהכרונולוגיה, שאנחנו כולנו, אני חושבת, לא משנה, חילונים, דתיים, לא משנה מה, נכון. כולנו שבויים בתוכה, ואנחנו אומרים, זה לא שהספרים של התורה, הסיפורים שם קרו קודם, והנביאים קרו אחר כך, אז אתה אומר, יש לנו עדות בנבואות של הושע ועמוס לסיפור הזה של יציאת מצרים. בהחלט. ולכן אנחנו חייבים לשאול את עצמנו, אז מאיפה המסורת הזאת הגיעה? כי כמו שאמרת עכשיו, לא הגיוני שהם המציאו אותה. זה כנראה היה משהו שהסתובב במרחב שלהם, ומצאו לנכון
להגיד את זה, להכניס את זה לנבואות שלהם, להתייחס לזה באיזשהו אופן. כן, ואנחנו יכולים להגיד דבר נוסף, אפילו יותר חזק רק לומר, ככה להזכיר את מסורת יציאת מצרים כמסורת באה לידי ביטוי אצל הושע ועמוס. היא מסורת צפונית. מה זה אומר מסורת צפונית? כלומר, אנחנו לא מכירים אותה בטקסטים מובהקים של ממלכת יהודה לפני המאה השביעית לפני הספירה. כלומר, היא מסורת מכוננת בצפון. היא למשל לא מופיעה בנבואות הקדומות שבאות מיהודה. עכשיו, שוב, אני רק אחדד לטובת הצופים והצופות שלנו, שכשאתה אומר מסורת צפונית, אתה מתייחס לשתי הממלכות שנמצאות במרחב הזה באותה תקופה, ממלכת ישראל וממלכת יהודה. ממלכת ישראל, הממלכה הצפונית, ממלכת יהודה, הממלכה הדרומית. נכון, ובממלכת ישראל היו ככל הנראה, על פי חקר המקרא, שתי מסורות מכוננות. המסורת האחת היא מסורת יציאת מצרים, ויש לה רמזים שונים, כולל כאלה שאולי איכשהו נוגעות בקצה הארכיאולוגיה, נאמר את זה כך. שתכף נדבר. כן, כן, אבל יש מסורת נוספת שהיא מאוד חזקה במקרא, וכנראה שהן מסורות מתחרות זו בזו, היא מסורת יעקב. הרי יעקב, אחד מהאבות, כן, יעקב הוא אב צפוני. אם מסתכלים היטב ברבדים הקדומים של מסורת יעקב, בזירה הגיאוגרפית שבה מתרחשים הדברים, במחניים ופנואל וסוכות ובית אל ושכם, כל המקומות האלה נמצאים בטריטוריה של ממלכת הצפון. כלומר שבשלב המוקדם, צריך להגיד, לעומת אברהם ויצחק, מסורת אברהם, ברור. שהם יותר נכון, באזור באר שבע וחברון. נכון. מסורת אברהם בממרא בעיקר, מסורת יצחק יותר דרומית, ובסופו של דבר היו מחברים שאיכשהו כרכו את המסורות האלו יחד ויצרו לנו את סיפור האבות. אבל בשלב המוקדם כנראה שבצפון היו שתי מסורות מתחרות, וזה בא לידי ביטוי גם בנבואות של הושע בעיקר, שהוא מכיר בכך שיש איזה מין תחרות כזאת בין המסורות המכוננות של ממלכת הצפון. עכשיו אני חוזר ליציאת מצרים. אז השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו כרגע היא, אוקיי, אם המסורת נמצאת כבר במאה השמינית, מאיפה היא באה? ועוד, זאת אומרת, האם אנחנו יכולים לשווא לעשות עוד צעד אחד לאחור, ואולי אפילו עוד צעד אחד לאחור, ולנסות לזהות את המקור של המסורת הזאת? צריכים ללכת כאן, אפרת, בשני מסלולים דומני. המסלול האחד הוא מסלול שמסתכל היטב על מה קורה בממלכת הצפון. המסלול השני מתבונן במה קורה במצרים. ואני אולי אתחיל דווקא בשני. ממצרים. ממצרים, כן. משום שלפני, יש מסורת במצרים חזקה, שבאה לידי ביטוי אצל מנטו, שהוא סופר מצרי שחי בתקופה ההלניסטית. הוא זה שגם נתן לנו את סדר השושלות המצריות. והוא מספר על השושלות שהשתלטו על מצרים, שלא היו שושלות מצריות, כלומר הם היו אסיאטים, והוא קורא להם חיקסוס, שזה בא משיבוש, זה בא שיבוש ביוונית, מן הביטוי המצרי שליטים של ארצות זרות, והם באיזשהו שלב משתלטים על מצרים, מקימים שושלות בדלטה של מצרים, אבל בשלב מסוים שושלת מצרית מצליחה להתפשט ממצרים העליונה אל הדלטה, ומסלקת, מגרשת את החיקסוס מן הדלטה. בחזרה לארץ ישראל, לכנען. כי כשאנחנו אומרים שושלת אסיאטית, מאיפה הם באו? הם לא באו מקזחסטן, נכון? הם באו מכאן, הם באו מכנען. ואנחנו, אגב, יודעים מן הארכיאולוגיה, מהדור האחרון, מחפירות שנערכות בדלטה של מצרים, שאכן הייתה התיישבות ניכרת, נרחבת, של כנענים בדלטה של מצרים, ולכן נכון שקמו שושלות, ויש לזה גם רקע, הייתי אומר, דמוגרפי בדלטה של מצרים, וגם אכן האסייתים האלה באיזשהו שלב נדחפים החוצה מן הדלטה של מצרים בחזרה לארץ ישראל. וזה אמור היה לקרות מתי? זאת אומרת, מתי זה מתוארך? הגירוש של החיקסוס, כן, אמור לקרות במאה ה-16 לפני הספירה. עכשיו אנחנו נמצאים כאן, עשינו, מה זה צעד אחור? עשינו זינוק נחשוני לאחור של 800 שנה מנבואות הושע ועמוס, אבל זאת ספקולציה כמובן. זאת אומרת, אתה בעצם אומר כאן שיש איזושהי עמדה שאומרת שהנבואות האלה של הושע ועמוס שמתייחסות ליציאת מצרים, הן בעצם מרפררות לאיזושהי מסורת של גירוש החיקסוס מהדלטה של מצרים בחזרה לכנען. נכון, שהן מסתמכות על איזושהי מסורת שבאה מן האזורים האלה דווקא הדרומיים של ארץ ישראל,
ובעצם את הספקולציה הזאת הציע חוקר מאוד רציני, אגיפטולוג, חוקר מצרים בשם דונלד רדפורד, לפני כ-35 שנה, והוא בא ואמר, רגע, האם ייתכן שמסורת יציאת מצרים במקרא היא משמרת איזשהו זיכרון קולקטיבי כזה של הקבוצות שחיו באזורי הספר של דרום ארץ ישראל, של נגיד אזורי מישור החוף הדרומי, של האזורים של גבול סיני באיזשהו מקום שם, ששם היה זיכרון של המעשה הזה, של הגירוש של הקבוצות האלו שחיו בדלתא של מצרים, החל מן המאה ה-18 לפני הספירה, אבל הם איכשהו נדחפו החוצה במאה ה-16 לפני הספירה. אז אם מדובר במסורת שהיא מסורת מצרית, היא בעצם סיפור מצרי, נכון? של הגירוש הזה של החיקסוס מהדלתא של מצרים. או מסורת כנען, או מסורת כנענית. של הקבוצות הכנעניות שסולקו. של המגרשים או של המגורשים. של המגורשים אולי, כן. אבל בכל מקרה, כך או אחרת, יש פה איזה פער של 800 שנה. לא, אני לא מדברת רק על השנה, אני מדברת על הקילומטרים. נכון, כן? נכון. על כמה מאות קילומטרים של הדלתא המצרית, בסדר, אז הם עברו את, כמו שהבן שלי בן ה-10 אומרת, ים סוף. אבל כשאתה מדבר על מסורת צפונית, אתה הזכרת קודם, אתה מדבר על שכם, על שומרון, נכון? על האזורים האלה. היינו מצפים שהמסורת הזאת תתגבש באזורי הספר הדרומי, והיא תהיה מסורת יהודאית ולא ישראלית. איך היא הגיעה להושע ולעמוס? נכון. אז כאן, זאת שאלת השאלות בעצם. כי בכל מקרה זאת השאלה. אם באמת מסורת יציאת מצרים היא מסורת צפונית, שהגיעה ליהודה באיזשהו שלב מאוחר, או יחסית, ונדבר על זה, אני מניח, בהמשך, חייבים להזכיר את זה. אז השאלה כמובן היא איך להסביר את העניין הזה, כן? כלומר, איך הגיעה מסורת דרומית לצפון, ולמה היא אחר כך עברה מהצפון בחזרה לדרום. בדיוק, יש פה בעצם מהלך כפול. אתה בעצם אומר, מדובר בסיפור, לא משנה אם הוא של המגורשים או של המגרשים, אבל הוא סיפור שנדד מדרום ארץ ישראל לצפון, ואחר כך בחזרה לאזור יהודה, ששם פתחנו את השיחה ואמרת שבעצם ביהודה, במאה השביעית לפני הספירה, גיבשו את הספר הזה, כן? אז זה מהלך כפול. נכון. אז השאלה הראשונה צריכה להיות איך המסורת הזו בכלל התגלגלה לצפון, וכאן שוב אני רוצה ללכת איתך, אפרת, בשני מסלולים ברשותך. המסלול הראשון זה לנסות לקחת צעד אחד לאחור מן המאה השמינית לפני הספירה, ולראות מה השלב הקדום ביותר שאפשר לדמיין לעצמנו מסורת כזאת שבה כורכת את מצרים מממלכת הצפון. הרי זה מה שאנחנו רואים, נכון? לאן נלך? אז כאן אני רוצה להזכיר דבר שמקובל בחקר המקרא. חוקרי המקרא שמו לב, דבר מאוד מעניין, לנקודות מסוימות של זהות בין סיפור משה בפרשת מצרים בספר שמות, לבין סיפור המלך הראשון של ממלכת הצפון, ירבעם הראשון. עכשיו כאן, רגע, אפרת, לנשום עמוק, אנחנו צריכים שוב להשתחרר. אנחנו חייבים להשתחרר מן האידיאולוגיה היהודאית. היהודאים, הסופרים של יהודה, הסופרים של ירושלים, הם משחירים את ממלכת הצפון לחלוטין. מה הם אומרים? הם אומרים לצפונים, תשמעו חבר'ה, אתם לא לגיטימיים כממלכה, המלכים שלכם לא לגיטימיים גם כן, אבל אתם לגיטימיים. לא, בכלל כל הפיצול לשתי ממלכות הוא מקורו בחטא, מקורו נכון? לפי האידיאולוגיה שצריכה להסביר, בסופו של דבר למה אנחנו עם אחד בעצם, לשם אנחנו חותרים. לא, רק נזכיר שהסיפור שמופיע בספר מלכים הוא שנכון לשלמה בא אחריו רחבעם, ומשם הוא באיזה חטא שהוא חטא, הממלכה נקרעה ממנו ופוצלה לירבעם ולרחבעם. אנחנו בערב פסח, אנחנו לא נותנים חדשות רעות כפולות. אז אנחנו עוזבים... כמה אפשר? לא נעמוד בזה. אז נעזוב את ממלכה מאוחדת בצד רגע, ונאמר, היו שתי ממלכות עבריות, יהודה וישראל, אולי בהזדמנות פעם נדבר על הממלכה המאוחדת. אבל המלך הזה, ירבעם הראשון, הוא לחלוטין מושחר. הסופר הירושלמי, היהודאי, המאוחר של המאה השביעית, כורך את כל חטאי ממלכת הצפון בחטא הקדמון של ירבעם הראשון, שהקים את מקומות הפולחן הלא לגיטימיים בבית אל ובדן וכו' וכו', והכל מתחיל ממנו. אבל אנחנו יכולים לדמיין לעצמנו שאם היינו מביאים הנה איזשהו צפוני אחד, כן? כשישב איתנו עכשיו לשולחן, הוא אומר, מה? מלכנו ירבעם הראשון, מלכנו הגדול, הוא הקים את ממלכתנו, ואנחנו מעריצים גדולים שלו, כשם שאתם, הדרומיים, מעריצים את דוד. משהו בסגנון זה.
עכשיו, ירבעם זה שהיה ככל, אפשר להניח, שהיה בתור מייסד השושלת, מייסד ממלכת הצפון, ממלכת ישראל, גם נוסח המסורה וגם נוסח ה-70, שהוא מורחב יותר, זה קטע מאוד מעניין בספר מלכים א', שיש קטע שבו נוסח ה-70 הרבה יותר נרחב. רק נגיד נוסח ה-70 זה תרגום של התנ"ך ליוונית. כן, נכון, בתקופה הלניסטית, וה-70 בעצם נותנים, זאת המסורת שמכונה בשם היפה הזה בעברית, המסורת הכפילה. עכשיו, גם בנוסח המסורה וגם בנוסח המסורת הכפילה, אנחנו יודעים שירבעם בצורה זו או אחרת היה קשור בשישק מלך מצרים. ולמה אומרים החוקרים שההיסטוריה שלו דומה להיסטוריה של משה? כי הוא גם כן היה אצל מלך אחד, ברח מן המלך הזה אל מקום אחר, היה בסוג של גלות, ולאחר מכן חזר מן הגלות הזאת. ואז יכול מאוד להיות שירבעם זה הומלך בממלכת ישראל, משום שהוא נאלץ לברוח באיזשהו שלב בתוך המהומה שהתחוללה בארץ ישראל במחצית השנייה של המאה העשירית לפני הספירה למצרים. ואז הוא בא ומומלך כאן על ידי המצרים, ויכול להיות שכל המסורת הזו, ולאחר מכן רגע, למה הוא מומלך פה על ידי המצרים בעצם? אולי, משום ששישק מלך מצרים, הוא מלך בשושלת ה-22, והוא רוצה to make Egypt great again בעצם. הוא רוצה לחדש, להחזיר עטרה ליושנה, להחזיר את האימפריה המצרית בכנען, שהתמוטטה במאה ה-12 לפני הספירה. הוא חי... זאת אומרת, בעצם המצרים פעם היו פה, הם ברור, הם שלטו, הם היו בכנען. אדוני הארץ הזאת במשך 350 שנה, או יותר מזה. ושישק נוצרו נסיבות גיאופוליטיות שמאפשרות לו לחלום על חידוש האימפריה המצרית בכנען, כן, להחזיר את העטרה הזו לישנה. ויש לנו עדות, גם מכתובת במצרים וגם מממצא בארץ ישראל, לכך באמת ששישק היה כאן, וגם הצליח כנראה לפרק זמן מסוים להשתלט על ארץ ישראל. יש למשל כתובת, בלוק עם כתובת שלו במגידו, שהוא צב באיזה בניין. זאת אומרת שהוא הגיע עד מגידו. הגיע עד מגידו. עד עמק יזרעאל זה המקור הצפוני שהוא הגיע. שזה בעצם מבטא באמת את זה שהוא הגיע לממלכת הצפון. ברור, והוא גם הגיע לאזורים שנמצאים סמוך לנו לירושלים, צפונה קצת, כי הוא הגיע על במת גבעון, בית חורון, צמריים, אלה מקומות שנמצאים כאן מצפון לירושלים. כלומר, הוא פעל בתוך הטריטוריה של ממלכת הצפון. והוא הצליח לשמר גם את השלטון המצרי. כלומר, השלטון המצרי לא קרס מיד אחריו, כי הפרויקט הזה של שישק, to make Egypt great again, לא הצליח בסופו של דבר. אבל הוא החזיק מעמד אולי כמה עשרות שנים, ויש לכך רמזים שונים בארכיאולוגיה, הייתי אומר. ויכול להיות שאיכשהו ממלכת הצפון בסופו של דבר ראתה את עצמה כמשתחררת ממצרים באיזושהי צורה, ועומדת על רגליה באופן עצמאי, כי בתקופת נגיד שושלת בית עומרי, שהייתה באמת שושלת גדולה עם עוצמה רבה של ממלכת ישראל, היא כבר הייתה בעצם משוחררת איזשהו בדל או שמץ רמז של שאריות של שלטון מצרי. אז בעצם מה שאתה אומר זה שהסיפור הזה, המסורת הזאת של גירוש החיקסוס מהדלתא המצרית בחזרה לכנען, הגיע ממצרים בתוך המסע הזה של שישק to make Egypt great again, שהוא הגיע לממלכה הצפונית במסעותיו, ככה זה הגיע בעצם לצפון. בשילוב הזה של בין עניין של, כן, מסעו של שישק, הקשר בין ייסוד ממלכת הצפון וההיסטוריה המוקדמת של ממלכת ישראל לבין מצרים. אוקיי, אז אנחנו מדברים על המאה ה-12 לפני הספירה, פחות או יותר, נכון? מאה העשירית עם שישק. אנחנו כבר במאה העשירית לפני. נכון. כן? אז אתה אומר, אוקיי, אז יש פה כמה מאות שנים, 100-200 שנה, שהסיפור הזה נמצא כאן, נמצא הוא דוגר. הוא דוגר. כן, בדיוק. ומוצא את מקומו כ-200 שנה אחר כך בנבואות הצפוניות, אבל איך הוא בעצם, נכון, הצד השני של הנדודים, זה איך הוא נודד בחזרה לדרום, רגע, לפני כן, יש לנו עוד משהו אחד שחייבים לדבר עליו. אוקיי. וזה שאנחנו לא צריכים להיות מופתעים כל כך מהקשר של ממלכת הצפון אל המדבר, בעצם. משום שאנחנו יודעים היום, בעיקר מן הממצא הארכיאולוגי, על קשר מאוד מרתק ומאוד מעניין של ממלכת הצפון, במחצית הראשונה של המאה השמינית לפני הספירה, סוד, זה בדיוק הימים של הושע ושל עמוס, ממש בימי הושע ועמוס, ממלכת הצפון שהייתה בשיאה, מיני אימפריה, ששלטה על חלקים נרחבים מאוד של הלבנט, היא התפשטה גם דרומה את דרכי הסחר של המדבר. עכשיו, למה אתה אומר את זה? אני רק אבהיר, אתה בעצם אומר את זה
ופה אנחנו מתחברים לגוד ניוז של הסיפור, כי לא, עד עכשיו דיברנו על התוכן של הסיפור, נכון? על הגירוש של אחיקסוס. אבל אתה בעצם אומר, בסיפור יציאת מצרים, יש גם דברים שאם היה מדובר במסורת צפונית לגמרי, שמנותקת לחלוטין, יש שם דברים אמיתיים, יש שם מקומות, שמות של מקומות מהמדבר, נכון. שאנשים האלה מכירים. אז אתה אומר, ברור. מה פתאום שאיזושהי מסורת צפונית מנותקת, תדע נתונים, שמות של מקומות, כמו למשל... בספר במדבר יש רשימת התחנות שבני ישראל נודדים בהם במדבר, ויש שם שמות של מקומות. עכשיו, תרשי לי לומר לך, אפרת, ואני מניח שגם את תאמרי דבר דומה, אנחנו לא סבורים הרי שישב איזה מישהו ממוחו הקודח בירושלים והמציא שמות של מקומות. ובטח לא שמות של מקומות אמיתיים, כמו חלק מהם אמיתיים, קדש ברנע, ציון גבר, ברור, חלק מהמקומות הם מקומות אמיתיים, נכון. ואז השאלה, איך הם ידעו על המקומות האלה במדבר? אז כאן צריך להתחיל במאוחר וללכת אחורה. אז כמובן שבתקופות, נגיד בתקופה הפרסית, אחרי חורבן ממלכת יהודה, שבי ציון לא פעלו במדבר ולא ידעו דבר וחצי דבר על המדבר. אוקיי, נאמר את זה כך. ממלכת יהודה כן הכירה את המדבר, כי יש להניח שהיא הייתה פעילה בהגנת דרכי הדרום כבסל של האימפריה האשורית, בסוף המאה השמינית, תחילת המאה השביעית לפני הספירה, נאמר גרוסו מודו שנת 700 לפני הספירה. אבל זה הגיוני כי זה הקצוות הדרומיים של הממלכה שלה. נכון, אבל אפשר ללכת צעד אחד אחורה עוד. ואני כאן רוצה לספר לך ולצופים שצופים בשיחה הזאת, על ממצא באמת יוצא דופן שהתגלה בצפון מזרח סיני, חפירה ארכיאולוגית שנערכה בשנות ה-70, במקום די נידח שנקרא קונטילת הג'רוד, והוא נמצא 50 קילומטר דרומה מקדש ברנע. באמת ההגעה, להגיע אל המקום הזה. אנחנו רואים אותו עכשיו על המסך. כן, רואים את התמונה על המסך, ובאמת המקום... אתה היית שם. הייתי שם פעמים אחדות, מקום שכוח אל לחלוטין. והנה מסתבר, המקום הזה, יש בו, הוא גבעה, זו תמונה שאני צילמתי שם בשנות ה-70 דומני, או אולי סוף שנות ה-70, גבעה בודדה במדבר ליד באר. בניין אחד עומד שם בראש הגבעה, ויש שם כתובות, וזה דבר מיוחד במינו, כתובות על כלי חרס, כתובות על אבן, כתובות על טיח בעברית עתיקה, גם בפיניקית ככל הנראה, והכתובות האלה הן כתובות שמפענחים אותן, רואים את הקשר שלהם לא ליהודה אלא לממלכת הצפון. אני אתן לך דוגמה, שמות מופיעים, את יודעת שאם ניקח את נביאנו האהוב ירמיהו, כן? אז סביר להניח שבממלכת הצפון היו קוראים לו ירמיהו, וישעיהו ישעיו, כן? וגם המלכים ככה, בשמות זה היה האלו. הניב הצפוני. הניב הצפוני, שקוראים לשם האלוהות יו ולא יה. כמו יורם. נכון, יורם ולא יהורם. בדיוק, זה בדיוק ההבדל. והנה השמות שמה, הכתיבה בקונטילת הג'רוד היא מרמזת לכך שהם שייכים לצפון, ויתרה מזו, נתגלו שם כתובות שמזכירות את שם אלוהי ישראל וקושרות אותו בשומרון. זאת אומרת, כתוב שם אדוני שומרון. יש גם אדוני תימן, שזה קשור באיזשהו מקום דרומה. אבל גם אדוני שומרון, אולי רמז לכך שהיה מקדש של אלוהי ישראל בשומרון, וכאן מדובר במקדש הזה, במסורת הזאת. ולכן היו שם, אנחנו מדברים כאן על ימי ירבעם השני, אגב, יש ציור טיח באתר הזה, שבו רואים... סלפי של כן. ירבעם השני. אם רוצים לראות תמונה של מלכנו האהוב ירבעם השני, שהוא באמת, לפי דעתי, היה המלך הגדול, המשמעותי ביותר של ממלכת הצפון, שמלך, הנה אנחנו רואים אותו עכשיו, מלך למעלה מ-40 שנה בממלכת הצפון, במחצית הראשונה של המאה השמינית. בימיו הייתה הפעילות שמה על דרכי המדבר. בימיו, המיני אימפריה הישראלית הזאת, אגב, היא שלטה גם על יהודה. אוקיי. יהודה הייתה בסל שלה, ככל הנראה באותה עת, ויש לזה גם רמזים במקרא. ובכן, אם היו פקידים ישראלים שישבו שם בקונטילת הג'רוד, מה הם עשו שם? ישבו ליד המדורה בערב, שתו תה, כמונו כאן, פגשו את המקומיים שהובילו את השיירות, שיירות הסחר, ובערב על המדורות היה קר וסיפרו סיפורים, אמרו, הנה, המקום הזה קוראים לו כך, והמקום הזה קוראים לו כך, והנה מרה, והנה דופקה, וכל מיני שמות כאלה, וכך הגיעו השמות מן הדרום אל המסורת של הנדודים במדבר. ואת אומרת גם ככה, אז היו אנשים משכילים יותר, ומלומדים יותר, ואוריינים יותר, והם ישבו שם, בדרום הזה, בסיני, בחולות שם, כנציגים של הממלכה הצפונית. כן. אז פה בעצם אתה אומר,
מכאן העוגנים בסיפור, שהם עוגנים אמיתיים, שזה נותן תשובה לשאלה, איך הם ישבו בצפון ובעצם ידעו על המקומות האלה במדבר. נכון, וזה גם נותן עוגן לכל מיני מסורות דרומיות שהתגלגלו אל ממלכת הצפון, לפחות במחצית הראשונה של המאה השמינית, ואני חוזר ואומר, זו ממש התקופה של הנבואות של הושע ועמוס, שמהן התחלנו את כל המסע שלנו, לנסות לפענח את הסיפור המרתק הזה של יציאת מצרים, ולראות מה הגרעין ההיסטורי שישנו בו. אז לפני שאנחנו נדבר עוד שנייה על המשמעויות של הדבר הזה, נשאר לנו עוד פינה אחת לסגור, וזה, הבנו איך המסורות הדרומיות האלה הגיעו לצפון, אבל עוד לא הבנו איך הם ירדו בחזרה מהצפון לדרום, ליהודה. נכון, נכון. אז כאן אנחנו צריכים רגע אחד to zoom out, להסתכל על התמונה הרחבה. אנחנו, כמובן, הטקסט המקראי שמונח לפנינו היום, הוא טקסט יהודאי, ירושלמי, דרומי, שהחיבור הדומיננטי בו, הקול הדומיננטי בו, מבחינה היסטוריוגרפית בוודאי, הוא קול של סוף המאה השביעית לפני הספירה, ההיסטוריון שאנחנו קוראים לו, ההיסטוריון שפועל על פי החוק בספר דברים, נאמר כך. כשקוראים את הסיפור של הממלכות העבריות, שקוראים את הסיפור, יותר מזה, מכיבוש הארץ, דרך תקופת השופטים, כן? ולאחר מכן אל הממלכות העבריות, עד ספר מלכים ב', אנחנו קוראים חיבור שהאידיאולוגיה, התיאולוגיה שעוברת כחוט השני בתוכו, של מרכזיותה של שושלת בית דוד, של חשיבות הפולחן רק במקום אחד, במקדש אלוהי ישראל בירושלים. של גדולתה של יהודה על פני הממלכה החוטאת ישראל. ברור, כן, בשעה שאנחנו יודעים, הרי תכף נדבר על זה, שהממלכה הגדולה והמשגשגת והחשובה יותר הייתה ממלכת ישראל. אבל היהודאים כאן נותנים, הם משחירים את ממלכת ישראל ומהדרים ומקלסים ומפארים את ממלכת יהודה. ובעצם החיבור הזה הוא לאורך כולו אנחנו מרגישים את התיאולוגיה, את האידיאולוגיה של מחבר ספר דברים, ולכן אנחנו מכנים אותו ההיסטוריה שנכתבה על פי ספר דברים למעשה, כן? עכשיו, בתוך ההיסטוריה הזאת, אני חושב שלא כל כך קשה לזהות חומרים צפוניים. יש בהיסטוריה הזאת גושים שלמים שהן מסורות צפוניות, ואני אתן לך דוגמאות אחדות. כבר הזכרתי את סיפור יעקב הקדום, שכולו מתחולל איפה? בגלעד, באזור היבוק, ללא ספק בתוך הטריטוריה של ממלכת ישראל, וגם כשהוא סוף סוף עובר, נאמר את זה כך, את הירדן, המקום החשוב שמשמר את מסורת יעקב, חוץ מפנואל על היבוק בעבר הירדן, בית אל, שהיא גם כן, בית אל, עמוס מכנה אותה, אחד המרכזים של ממלכת הצפון. מקדש מלך מהמקרא מכנה את בית אל. אז יעקב הוא דמות צפונית, והמסורת יעקב נכנסת אל הסיפור המקראי, אבל היא נתפרת אל תוך הסיפור הרחב יותר של האבות, והסופר שתופר אותם יחד אומר לך, רגע, אברהם הוא החשוב יותר, הוא האב הקדמון, הוא האב המייסד של כל האומה הזאת. שוב, אם היינו גוררים מן המפרפר בועט בידיו וברגלה כאיזה צפוני אחד, ומושיבים אותו, צפוני במרכאות, מושיבים אותו אל השולחן הזה, הוא היה אומר לך, רגע, מה? מי? אברהם? מה פתאום? יעקב הוא האב המכונן. א', הם לא קשורים בהכרח אחד לשני. כן, ויעקב הוא האב המכונן. זה לא שאברהם בא קודם ויעקב בא אחר כך. בדיוק, ואם כבר יעקב... אתה אומר, תשתחררו מכל הדבר הזה. כן, תשתחררו, יעקב הוא האב המכונן. אז זאת מסורת צפונית. אחר כך בואי נפתח רגע את ספר שופטים. ספר שופטים, הסיפורים של המושעים בספר שופטים, הם סיפורים צפוניים במובהק. כן, גם אהוד וגם ברק בן אבינועם וגם גדעון וגם יפתח, הם כולם פועלים בתוך הטריטוריה של ממלכת הצפון, זה סיפורים צפוניים. עם השבטים שישבו שם. נכון, הם סיפורים צפוניים. אבל זה לא נגמר בזה, אמרנו גם מסורת יציאת מצרים, אבל זה לא נגמר, יש גם מסורות מלוכה צפוניות במקרא. כל מסורת שאול, לפי מיטב הבנתי, היא מסורת צפונית. שאול הוא המלך הצפוני הראשון, אם תרצי, ויש בו מסורת, יש שם שני קולות במסורת הזאת, אבל יש שם מסורת חזקה מאוד מהצפון, ויש עוד מסורות. תראה, על כל אחד מהדברים שאתה אומר אפשר לדבר פרק שלם, שיחה שלמה, ואם לא יותר מזה. נכון. אז אתה בעצם אומר, יש פה המון מסורות צפוניות. אז איך הם הגיעו? איך הם הגיעו לסיפור היהודי. נכון, ואגב, אני מוכרח לומר עוד דבר אחד, שבין המסורות האלו יש מסורות שהן תמימות לחלוטין ולא מסכנות את הסיפור היהודאי, אבל יש מסורות שהן אולי אפילו היותר מעניינות, שהן שליליות לממלכת הדרום. ובכל זאת הכניסו אותן. ואז השאלה למה. זה המפתח להבנת כל העניין, כי זה יסביר לנו גם כיצד הגיעה מסורת יציאת מצרים. למה
הסופר הירושלמי המאוחר, שחי סדר גודל של 100 שנה אחרי שממלכת הצפון כבר לא קיימת. היא הרי נתפסת על ידי אשור, ב-720 נגמר הסיפור. הוא יכל להתעלם ממנה, הוא יכל להתעלם מכל המסורות האלה. למה להכניס אותם בכלל לסיפור? בואו אני אספר לך סוד. תפתחי דברי הימים, קשורי בית בערב, ותראי. אתה אומר, הוא התעלם בחלק מהדברים. מחק, הוא היה צנזור. בעל דברי הימים היה צנזור ברמה גבוהה מאוד. לקח את המספריים של הצנזור וגזר כל מה שלא נוח לו. הוא חי מאות שנים יותר מאוחר, אין יותר שום בעיה לגזור את המסורות הלא נוחות. אז למה בכל זאת? אבל... כי אנחנו כבר לקראת סיום. כן, אז המסורות הלא נוחות לא נגזרו, משום שיש עדות ארכיאולוגית חד משמעית וברורה, גם מצד הדמוגרפיה וגם מצד התרבות החומרית, לכך שאחרי חורבן ממלכת, עם חורבן ממלכת ישראל, הייתה הגירה מסיבית של ישראלים, שהיו כנראה ישראלים משכילים, כי הם היו בסכנה של הגליה, והם הגיעו לירושלים. למשל, ירושלים עד שנת 750, שטחה בסדר גודל של 90 דונם, נאמר 2,000 בני אדם. והיא בשנת 700, שטחה 600 דונם, ויש בה 12,000 בני אדם, 10,000 בני אדם. מאיפה באו האנשים האלה? זה לא ריבוי טבעי. ברור שלא, בתקופה קדומה. אין ריבוי טבעי מן הסוג הזה, אין אטרקציה גדולה בירושלים כדי שהם יבואו לשם, זה כנראה הגירה שבאה מן הצפון. לאמור, אחרי 720, המצב ביהודה הוא כבר לא יהודה בפני עצמה, אלא סוג של ישראל ויהודה יחד מבחינה דמוגרפית בתוך יהודה, והסופרים היהודאים, הצפוניים מביאים את המסורות שלהם איתם, והסופרים היהודאים לא יכולים לדחות, הם מכילים את המסורות. הם רוצים לייצר בעצם טקסט שמקובל על כולם, ולכן הם חייבים להכניס חלק מהסיפורים האלה. הם מייצרים את עם ישראל על פי האידיאולוגיה, את בני ישראל, את עם ישראל, את הסיפור של ישראל המאוחדת, את הממלכה המאוחדת to be, שתהיה בעצם. הם מייצרים אותה, ולכן הם לא יכולים להדיר את המסורות שבאות עם הצפוניים, הם מכילים אותם בתוך הטקסט, והמסורות הבעייתיות, הם גם עונים להם. יש איזה דו-שיח כזה, אם למשל נפתח את ספר שמואל א', נראה שיש שם שני קולות, כל אחד כאילו שלילי, וכל אחד שמסביר מה באמת קרה. אז כך נכנסה מסורת יציאת מצרים, גם מסורת יעקב וגם מסורת יציאת מצרים, והאחרות מן הצפון אל יהודה, אל ירושלים ואל הטקסט המקראי. אז בעצם אנחנו עקבנו כאן עכשיו לא הרבה זמן, אחר סיפור שהוא כנראה איזושהי מסורת מצרית דרומית. עקבנו אחריה בנדודי הצפון, כנראה יחד עם שישק, דרכו לממלכת הצפון, ובחזרה עם הגולים, או עם הבורחים מממלכת השומרון, או ממלכת הצפון שהוחרבה, בחזרה ליהודה. בחזרה ליהודה וירושלים. ואל הטקסט שאנחנו מכירים אותו היום. נכון. טוב, אני חושבת שמבחינת היכולת לעכל את כל הדברים האלה שאמרת, אנחנו הגענו, אני חושבת, למקסימום שאפשר לעכל במפגש אחד. ובאמת כל אחד מהדברים שאמרת עכשיו יכולים להחזיק שיחה שלמה או סדרה שלמה באמת. בהחלט. אבל אני רוצה בנקודה הזאת, כיוון שאנחנו באמת סביב יציאת מצרים, לשאול אותך, נניח שהבנו את הסיפור, את איך שאתה מצייר אותו, את הנדידה של המסורת ואיך היא מצאה את עצמה לתוך המקרא, לתוך התנ"ך. אני רוצה לדבר איתך רגע, לעלות קומה, ולשאול אותך על המשמעויות של התיאוריה הזאת, או של התיאוריה, אתה תקרא לזה, כן, זו תיאוריה, ברור, אנחנו לא מתייחסים. אז מה המשמעויות של התיאוריה הזאת? כי בעצם, אתה אומר שהיו פה אינטרסים והיו פה נרטיבים, והסופר החליט מה להכניס ומה לא להכניס. איזה נרטיב, איזה אינטרס משרת הנרטיב הזה? הרי אנחנו קוראים גם בהגדה של פסח, אנחנו מתחילים אותה בעצם מהמשפט ארמי עובד אבי, נכון? זה בעצם מבטא איזשהו נרטיב שאתה גם מספר אותו עכשיו, של כאילו, בהנחה שאנחנו מבינים, או קונים את התיאוריה שלך, שיציאת מצרים לא באמת הייתה, לא היה, עם ישראל לא היו עבדים במצרים, הם לא יצאו ביד חזקה או בזרוע נטויה, על ידי משה וכולי, אלא בעצם אתה אומר, לא באנו משום מקום, לא הלכנו לשום מקום, אנחנו מאז ומתמיד היינו פה. ואתה השתמשת בביטוי באיזו שיחה מקדימה שהייתה לנו, Highlanders and Lowlanders, זאת אומרת, יש את העם הצפוני ויש את העם הדרומי, בשלב מסוים הם התגבשו. איזה אינטרס משרת הנרטיב הזה שאומר, אנחנו לא מפה, אנחנו לא באנו מפה,
כן, זאת שאלה ממש טובה. תראי, לא דיברנו היום על משהו אחד חשוב מאוד, שהוא בעצם ברקע של כל הדבר הזה, שמוכרחים להבין אותו. המחקר הארכיאולוגי, אם יש משהו חד משמעי במחקר הארכיאולוגי של הדור האחרון, הוא העניין הזה שאנחנו מבינים היום שישראל הקדום צמח מתוך האוכלוסייה של ארץ ישראל. ומכאן היה העניין הזה של היילנדרס ולואולנדרס, כן? ישראל הקדום צומח מכאן, ואני אגלה לך סוד כמוס, כיוון שזה רק שנינו כאן יושבים, ואף אחד לא צופה בנו ולא שומע אותנו. יש לזה עכשיו ראיות שבאות מתחום, איך אני אגיד את זה? הגנטיקה, המדעים המדויקים. ועל זה אני כבר מבטיחה שאנחנו נעשה איזשהו מפגש. יש לזה דברים מרתקים ביותר. אבל אנחנו יודעים את זה מהארכיאולוגיה עוד קודם. אז אני אפילו אחדד את השאלה עוד יותר. אם אנחנו מפה, למה אנחנו צריכים לספר שאנחנו לא מפה? נכון. אז תראי, קודם כל, זה לא בדיוק כך, כי יש בתוך הטקסט המקראי, בסיפורים המכוננים, יש שני זרמים. יש זרם אחד שאומר, אנחנו מפה. זאת אומרת, תראי, הנה סיפור יעקב הוא מקומי, סיפור אברהם, ורק אחר כך הם הלכו. אברהם בא מבחוץ, אבל יעקב הלך, ירד מצרימה, ואחר כך חזרנו לאותו מקום, כן, במסורת הצפונית הזאת. בארץ ישראל קם העם היהודי. כן. אבל ויש גם, יש עוד שתי מגמות, הייתי אומר. יש מגמה אחת, כי מדובר כאן הרי בטקסטים מרובדים, שיש בהם שכבות שונות, מתקופות שונות, אז צריך להביא את זה בחשבון. בסופו של דבר, אנחנו קוראים היום טקסט מאוד מרובד. אז ראשית, יש גם אינטרס להגיד, אנחנו לא מכאן, כלומר, אנחנו מבדלים את עצמנו מעמעמי הארץ. זה דבר מאוד מרכזי. הנה, אברהם למשל, אבינו אברהם, האב המייסד, האב המכונן, הוא בא מארצות התרבות. הוא בא מאור ומחרן, ולא כל הברברים האלה. אנחנו באנו מאירופה. באנו מאירופה. אנחנו לא מפה. אנחנו לא מכאן, ולא כל הברברים שמסתובבים, נגיד, לפי תפיסתם, כמובן. ולא רק זה, אלא שגם בסיפורי האבות זה תמיד, אל תיקחו בנות מבנות כנען, מבנות העממים, אתם תתחתנו בתוך המשפחה. זה עובר לכל אורך הספרות המקראית, מתי מותר ומתי אסור, ועם מי מותר להתחתן ועם מי אסור להתחתן, זה דבר מאוד מרכזי שהוא מרתק בפני עצמו. ונמצא אגב גם במסורות יעקב המאוחרות, זה חוזר על עצמו. אז זרם אחד אומר, אנחנו תמיד היינו כאן, זרם אחד אומר, אנחנו היינו כאן, אבל אנחנו גם באים ממרכזי התרבות הגדולים. זה משרת את הנרטיב של הבידול. אנחנו והם. אנחנו לא כמוכם, אנחנו באנו מארצות התרבות. כן, ויש עוד עניין אחד שמוכרחים לשים אותו כאן על השולחן. הרי ברור שיש רובד בסיפורים האלה שבא מתקופה שלאחר חורבן ממלכת יהודה, לאחר 586, והוא נכתב בתקופה מאוחרת, נגיד בתקופת הגלות, או אפילו בתקופת שיבת ציון, יותר מאוחר. ושם אין ספק שיש אינטרס למכור סיפור של תקווה. יושבים שם הגולים היהודאים האומללים על נהרות בבל בזוכרנו את ציון, כן? ומספרים להם סיפור של תקווה. תשמעו חברים. עוד נשוב, פעם אחת זה כבר קרה. כן, once upon a time, many years ago, זה כבר קרה. והנה חזרנו, והנה התגברנו על פרעה הגדול וכולי, וחצינו את המדבר הגדול והנורא, והגענו לארץ ישראל. ולכן בסיפור יציאת מצרים יש בו גם איזשהו הדהוד לצרכים מאוחרים שבאים מתקופה שלאחר חורבן ממלכת יהודה. שזה נורא מעניין, כי אני רק אעיר לסיום שזה, אתה יודע, זה מהדהד כל כך הרבה דברים שקשורים לאתוס הציוני, של אנחנו לא מפה, אנחנו באנו משם, אנחנו חוזרים, הסיפור הזה של התקווה, זה כבר קרה לנו פעם, כן. והנה זה קורה לנו עוד פעם. בעוד זה לא מובן מאליו, בגלל שכאילו אולי יש היום אנשים שמצטערים על האתוס הזה, כי במקומות מסוימים בעולם ובתפיסות עולם מסוימות יותר שווה להיות נייטיב, נכון? והייתה הרבה שנים איזושהי אמירה, אנחנו לא נייטיבס, ופתאום יש אנשים שאומרים, כן, עדיף לך להיות נייטיבס, כי יש פה מהלכים קולוניאליסטיים ומהלכים של לבוא מבחוץ, אז זה מרתק לשמוע שכל הקולות השונים כבר היו אז. זאת אומרת, שתי התפיסות האלה כבר היו אז. הם נלחמו זו בזו כבר אז. וזה מתחבר גם לוויכוחים בציונות, עם נגיד המסורת של הכנענים. ברור. זה לחלוטין. המסורת הילידית. בדיוק. אז תשמע. אי אפשר לברוח מהשאלה. אמנם התאמצת למצוא קצת חדשות טובות. כן. אבל רוב החדשות הן חדשות לא טובות. למה? כי מכל מה שאני שומעת ממך בתיאוריה הביקורתית שאתה מייצג, בעצם אומרת, הסיפור הזה הוא לא הסיפור ההיסטורי שלנו, הוא איזושהי מסורת שהסתובבה ונכנסה, ואני לא אחזור עליה שוב. הוא הסיפור ההיסטורי שלי, בוודאי. אז אני רוצה לשאול אותך, אם כשאתה יודע את כל מה שאתה יודע
בניגוד לבן שלי בן ה-10, שאני לא רציתי לשבור את ליבו. ואני אגיד בנימה אישית שגם ליבי לא כל כך שמח להישבר, על אף שהוא כבר סדוק כבר הרבה שנים בהקשר הזה. כשאתה יושב עם בני המשפחה שלך סביב שולחן הסדר, שאני מניחה שאתה, כמו רוב עם ישראל, תעשה בעוד שבועיים, כן. איך אתה חוגג את ליל הסדר עם הדבר הזה בראש שלך? בביתנו יש חוק, כלל, והחוק אומר כך, בליל הסדר הכל היסטוריה מאלף ועד תו, כי בליל הסדר אנחנו חוגגים את הזהות שלנו. את הזהות שלנו ההיסטורית, העמוקה, שהולכת אחורה, לפי המסורת המקראית, כמו שהיא. כאן לרגע אחד אני כן חוזר וכופה על עצמי את הסדר הקרונולוגי של מחברי המקרא, ואני מקבל אותו באהבה לערב אחד. ערב קודם אני לא שם, אני במחקר. ולמחרת אני אומר גם, אנחנו אומרים בבית, אשתי ואני לבנותינו, למשפחה, מחר גם כן לא נהיה כאן, אבל היום אין ערעור. אנחנו מקפידים בקוצו של יוד על הסיפור המקראי של יציאת מצרים. ואתה מצליח לעשות את זה? אני מצליח. כן? אני חושב שכן, ואני חושב שיש חשיבות עצומה ביצירת מסך ברזל בין העניינים שקשורים בזהות לבין העניינים שקשורים במחקר. האמת היא אני חושבת שרק על המשפט הזה שאמרת עכשיו, אפשר לדבר ואנחנו אולי עוד נדבר, אולי בסוף הסדרה הזאת. בשמחה. לפני שנעבור לשאלות מהקהל, אני רק אגיד שאנחנו ככה קשקשנו קודם, לפני שהתחלנו, ואמרת לי שמדי פעם אתה מקבל מיילים מאנשים שאומרים לך, פרופסור פינקלשטיין, קראתי את המאמרים שלך, את הספרים שלך, ואני רוצה להגיד לך שהאמונה שלי התערערה. ואתה סיפרת לי שזה נורא מקומם אותך, ואתה קודם כל אומר להם... זה גורם לי חלחלה. חלחלה, ואתה אומר להם, מה פתאום? אסור לך שזה יערער את האמונה שלך. כן, אני כותב לאנשים האלה בחזרה מיד, סטופ, כן, תעצור כאן. הכוונה שלי לא לערער את האמונה, אתה לא יכול לקבל גם אותי, כל דבריי כתורה מסיני כמובן. אני מביא לך כאן אפשרויות, אני מביא לך תיאוריה, ככה אני רואה את הדברים. אני מציע לך גם להחזיק באמונתך וגם לנסות להבין אותי החוקר. כן, כמו שנאמר במקורותינו, אחוז בזה וגם מזה אל תנח את ידיך. אין ספק. אז אנחנו נשאר עם האמירה הזאת, ולפני שאני מודה לך סופית, אני חושבת שיש לנו שאלות מהקהל, ואנחנו ככה, אני אנסה לתווך אותם לפה ממה שנשלח בצ'אט. האם ניתן לאמוד מה שיעור כל קבוצה בישראל? כמה הגיעו מהיישובים הכנענים, כמה הגיעו ממזרח וכמה נוודים? טוב, זה קשה מאוד לתת תשובה לשאלה הזו, שאלה כמותית. אנחנו יכולים לתת הערכות לגבי, נאמר, כמה אנשים התגוררו בחבל ההר של ארץ ישראל, בהר המרכזי, שלימים הפך למוקד של הפעילות של ממלכות ישראל ויהודה, נאמר במאה ה-11 לפני הספירה, לפני הקמת המלוכה. אז אלה מספרים שאני יכול להציע, כמה, נגיד, עשרות אלפי אנשים בודדים. האם אני יכול לגזור בתוכם ולומר כמה מהם הם האוכלוסייה האוטוכטונית? תראי, אפרת, אני גם לא מערער לחלוטין על האפשרות שהייתה קבוצה איכשהו, שהייתה לה מסורת שהיא באה ממצרים באיזושהי צורה. הרי זה לא צריך להפיל אותנו כאן על הקרשים, כי התנאים הגיאוגרפיים בארץ ישראל היו כאלה שאנשים בזמן בצורת ירדו מצרימה לשבור שבר, כפי המקרא כאן מספק סיפור שהוא מאוד, מבחינת סביבה, מאוד מדבר אלינו, מאוד נכון, כן? ולאחר מכן הם חוזרים בחזרה. התנועה הזאת הייתה קיימת, הרי לא היה גבול של עוצר את התנועה בין דרום ארץ ישראל לבין מצרים. אבל לומר בוודאות איך החלוקה בין הקבוצות האלה קשה מאוד. וגם אני חושב שיהיה קשה בהמשך מצד המחקר, נגיד, המתוחכם יותר של מדעי הטבע. תראה, יש פה עוד שאלה של האם ניתן לדעת כמה זמן עבר מאז המסורת בעל פה למסורת הכתובה? אני מאוד שמח על השאלה הזאת, שבעצם זה דבר שמוכרחים להוסיף אותה. או להוסיף כאן עוד נדבך אחד במה שבניתי כאן בעמל רב בשיחה בינינו. לפי מיטב הבנתי והכרתי, אין עדות ליכולת חיבור טקסטים מתוחכמים מקראיים בישראל ויהודה לפני שנת 800 לפני הספירה. קודם בישראל, ששם יש טקסטים שהם בסגנון של ספרות מקראית, נאמר, החל בטריטוריה של ישראל, או בהשפעות התרבותיות של ישראל, החל מהמחצית הראשונה של המאה השמינית. ביהודה זה עוד יותר מאוחר, לא לפני סוף המאה השמינית.
עכשיו, אם אני בא ואומר כאן שהמסורת מתגלגלת, את יודעת מה, אפילו לא נלך אחורה אל גירוש החיקסוס, מספיק שנלך אל כינון ממלכת ישראל, אנחנו בסוף המאה העשירית, נאמר, סביבות 930, 940 לפני הספירה, אנחנו במרחק של איזה 150 שנה לפחות, של העברה מסירה בעל פה. צריך לזכור שמסירה בעל פה היא מסירה פרובלמטית, כי כמו שאנחנו יודעים, הדרך סופחת מסורות בדרך. כלומר, זה לא מצב שבו מכניסים מסורת בתוך צינור סגור והיא יוצאת כעבור 200 שנה. היא מקבלת את המסורות של הדרך. שאלה נוספת שנשאלנו, איך מתחברת לכל זה המסורת שנכתבה בדברי הימים, שאינה מזכירה את יציאת מצרים בכלל? טוב, אז אני חושב שאני מבקש רשות לא לדבר על דברי הימים כאן, למרות יש לי השקפות מוצקות מאוד על דברי הימים, דיברנו על זה לפני בשיחה המקדימה שלנו. ספר דברי הימים מתעניין בעיקר בפרשת שושלת בית דוד, ממלכת בית דוד, זה מתחיל משם, וזה נמשך מדוד ושלמה אל הממלכות העבריות, בעיקר ממלכת יהודה, גם ממלכת ישראל בעצם לא ממש באה לידי ביטוי בספר דברי הימים, וספר דברי הימים הוא גם ספר מאוד מאוחר. כמה מאוחר? זה נתון בוויכוח. אני כאן בין המאחרים ביותר, יש כאלה שגורסים מן המאה הרביעית לפני הספירה, אני הייתי אומר אפילו שחלקים, לפחות דברי הימים ב', כמו שאנחנו קוראים אותו היום, הוא לפי דעתי ספר חשמונאי. חשמונאי, זהו, זרקת לי את זה קודם. כן. ואת כל זה אמרת שאתה בעצם אמרת שאתה לא רוצה לדבר על ספר דברי נכון. הימים. אבל לא יכולת להתאפק. לא התאפקתי. נכון. יש פה עוד שאלה שנראית לי טובה, לפחות עם חוסר הידע שלי בארכיאולוגיה. האם הנרטיב המקראי של מסעו של אברהם מחרן הצפונית לא מעמיד אותו יחד עם המסורת הצפונית, כשבעצם אמרת שאברהם הוא סיפור דרומי? נכון, שאלה טובה. אבל גם במסורות אברהם יש רבדים שונים. ואני סבור, עם חלק גדול מחוקרי המקרא, לפני שנים אחדות כתבתי יחד עם חברי תומאס רומר, מגדולי חוקרי המקרא היום, מאמר על העניין הזה של מסורות אברהם, וניסינו לפלח את מסורות אברהם ולזהות את המסורת הקדומה. לפי דעתנו, המסורת אברהם המקורית הקדומה היא מסורת ארץ ישראלית, יהודאית, מאזור דרום יהודה, חברונית, שהייתה קשורה במקום פולחן בממרא. שזה היה המוקד של המסורת הזאת, אפילו לא בירושלים, אלא בהר יהודה מדרום לירושלים. ומסורת חרן היא מסורת מאוחרת יותר, והיא קשורה באמת, אולי כבר אני מחזיר אותך לשאלה שלך הקודמת אליי, מדוע נספר שאנחנו מבחוץ, היא קשורה לצרכים של סופרים מאוחרים באמת להראות מקור חיצוני של אבות האומה, נאמר את זה כך. אבל צריך להפריד כאן בין הרובד הקדום, המקורי של סיפור אברהם, שהוא מקומי ארץ ישראלי, ורובד מאוחר שמספר את הסיפור של אור וחרן, שבשני המקרים מדובר על מקומות שהיו חשובים באמת בתקופה מאוחרת, באופן יחסי. מה המקום של כהני שילה במסורת יציאת מצרים? זאת שאלה של מישהו שמבין. כן, אני לא יודע אם יש קשר של שילה. שילה קרובה לליבי. צריך לספר כאן שאני בשנות ה-80 הראשונות חפרתי חפירה די גדולה בשילה, ושילה מעסיקה אותי גם היום. זה אתר מרתק בצורה בלתי רגילה. שכבר אין כל כך גישה אליו, נכון? או שיש לא, גישה יש אליו גישה, היום? יש גישה, כן, אפשר לגשת אליו, אפשר לבקר בו, וזה אתר מרתק מאין כמוהו. אני חושב ששילה היה במקדש צפוני, ישראלי, שהיה קשור במסורת ארון הברית. אז אנחנו הולכים כאן אל מסורת, השאלה היא טובה כי היא נוגעת גם כן למסורת צפונית, אבל מסורת צפונית אחרת, מסורת הארון ומסורת נדודי הארון, כשהמקדש המקורי על פי התפיסה המקראית הצפונית הישראלית, שהארון נמצא בשילה ומשם הוא מתחיל את דרכו בסופו של דבר לקריית יערים. קריית יערים ואחר כך לירושלים, נכון. לפי הסיפור המקראי. וגם לזה אנחנו כבר, אני אומרת לצופים שאנחנו נייחד לזה פרק נפרד בסדרה. אני לא יודעת, יש לנו עוד שאלות או שאנחנו בעצם הגענו לקראת סיום? המסך שלי חשוך, אז כנראה שאין עוד שאלות, או שאנחנו לא הצלחנו, לא הספקנו, כי אנחנו צריכים כבר לסיים, לענות על כל השאלות. אני רוצה מאוד מאוד להודות לך, פרופסור ישראל פינקלשטיין, שפרסת בפנינו את תפיסת העולם המדעית שלך, המחקרית שלך, שאתה הגדרת אותה כתפיסה ביקורתית, שאולי עבור חלק מהצופים והצופות והמאזינים והמאזינות, היא אולי קצת קשה לעיכול, אבל אנחנו משאירים כשבועיים עיכול של הדבר הזה, ואני מבטיחה שאנחנו נחזור בשבוע הבא עם גישה אחרת, במידה רבה הפוכה, שתיתן הסתכלות שונה על הסיפור של יציאת מצרים, ועל השאלה
היה או לא היה. גם שלי היא גישה ביקורתית, אמפתית. אמפתית מאוד, ולכן אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולאחל לך שגם השנה תצליח לשבת מסביב לשולחן הסדר, וללילה אחד לשים את כל זה בצד, ולחגוג את הזהות שלנו, ואת איך יצאנו ממצרים מעבדות לחירות. לחלוטין. אני רוצה להודות מאוד לכם שהצטרפתם אלינו לשידור הזה. אני רוצה להודות גם לדוקטור חגי משגב, היועץ האקדמי שלנו, ולבית אביחי, שמארחים אותנו פה בספרייה, ולאחל לכולם חג שמח, ותצטרפו אלינו גם לשיחה הבאה. תודה רבה.